אפשר, יש לי שאלות מוכנות, אבל אני חושב שיכול להיות לא רע בכלל שהפאנל, באמת חברי הפאנל התייחסו דווקא לדברים שמעניינים את הקהל. אז אני מציע תחשבו על שאלות. אני אתחיל בדבר אחד שקשור בהרצאה שלא קיבלנו, שתכננו לקבל אותה ולא, המרצה לא הגיע מאיזושהי סיבה, על המגבלות שקיימות בהקשר לניתוחי הרמונית, או לאו דווקא לניתוחי הרמונית, או לחולים שסובלים מהרמונית מוגדלת. איך זה משפיע על השיקולים בבחירת הטכניקה הניתוחית? על עיתוי, על שילוב של ניתוחים, על טכניקה, בחירת סוג הניתוח וכן הלאה, ואיך זה משפיע על הניתוח עצמו ואולי על התוצאות שלו. אז מישהו מחברי הפאנל היה רוצה להתייחס לנקודה הזאת, ואחר כך תחשבו על שאלות אולי בהקשר של הרובוטיקה, אולי בהקשר של דווקא מקום הכירורגיה הפתוחה היום, whatever, מה שתרצו. מי רוצה להתחיל? יש תמיד את השאלה שעולה, והחולים שואלים הגברים. יש פה רק. אני חושב שהרבה פעמים החולים הגברים שואלים כשמגיעים הם אליך עם בקע, נגיד גבר בן 50-55, והוא שמע שאם הוא יצטרך אי פעם כריתה של הרמונית, ואני אעשה את זה בגישה לפרוסקופית, אז אי אפשר יהיה לעשות את הניתוח. הדבר הזה מבוסס על שלושה קייס ריפורט באמצע שנות ה-2000, כשהייתה התחלה של העידן על הפורוסקופיק הרניה. שלושה קייס ריפורט שאורולוג רצה לעשות כריתה של הרמונית, ולא הצליח לעשות, ועשה אבורשן. אז אנחנו הרמנו את הכפפה, וב-2012 או משהו כזה, עשינו סקירה של הספרות אחרי שלושת המקרים האלה. וכשאתה סוקר את הספרות, זה מאמר שהתפרסם ב-2012 או 2013 בג'ורנל אוף אנדורולוג'י או משהו כזה, הראינו שהיום בעידן הרובוט, כריתה של הפרוסטטה ברובוט, לקרצינומה של הפרוסטטה, אין אבורשן יותר. הדבר היחיד שזה מפריע להם זה דיסקציה של הבלוטות על האיליאק. זאת אומרת, אין בעיה לכרות את הפרוסטטה, אין בעיה לשחזר את האורטרה, הקושי העיקרי זה דיסקציה של הבלוטות. עכשיו, גם פה, בדיסקציה של הבלוטות, זה לא אינדיקטיבי לכל קרצינומה של הפרוסטטה, זה תלוי גליסון. ולכן המסקנה שלנו מהמאמר הזה, ואני אומר את זה גם לחולים, ואני מפנה אותם גם למאמר סקירה הזה, קודם כל הסבירות שזה ישפיע על היכולת לכרות את הפרוסטטה היא פרקטיקלי אפס, וזה נכון שתהיה מגבלה ביכולת הדיסקציה של הבלוטות, שהיא לא אינדיקטיבית בכל החולים שעוברים את הכריתה, ואני סך הכל אני מרגיש עם זה בנוח. ואם אתה מחשב גם את האחוז, נגיד מגיע לך גבר בן 55, אתה מחשב את הסיכוי שהוא יהיה בין אלה, שיצטרך כריתה רדיקלית של הפרוסטטה, שבאופן עקרוני עושים עד גיל 75, מעל גיל 75 זה כבר קרינה, אין כמעט זה, הסיכוי הוא מאוד קטן, ובתוך הסיכוי הקטן הזה לא תהיה בעיה לכרות את ההרמונית, ואולי תהיה בעיה לעשות דיסקציה של הבלוטות, שגם פה היא לא אינדיקטיבית בכל החולים האלה. ולכן אני מרגיש עם זה נוח, וזה מה שאני אומר לחולים. אולי להוסיף לזה עוד משהו לגבי ההרמונית בכלל. אז קודם כל, אנחנו עשינו, לא סיכמנו את החומר, אבל עשינו לא מעט מקרים שעשינו לפרוסקופיק הרניה ריפרט יחד עם TRP באותו סיטינג. אין שום בעיה עם זה, החולים היו מאוד מרוצים, ולאף אחד מהם לא היה עצירת שתן אחרי הניתוח, שזה היה ממש מצוין. אז קודם כל זה אפשר לעשות, אני לא רואה, אין זה שום בעיה. דבר שני, אני מצטרף לשמוליק ויטל בעניין של ההרמונית. אני חושב שגם רדיקל פרוסטטקטומי זה ניתוח שהוא over-utilized בעיקר בגלל הרובוטיקה, ויש המון אופציות של מעקב ושל פרוצדורות אחרות של לא ניתוחיות לטפל בסרטן של ההרמונית, ואני משוכנע שזה לא משפיע בשום צורה על הסיכוי של אדם להחלים מסרטן ההרמונית אם הוא עבר לפרוסקופיק הרניה ריפר. להתייחס לנקודה שאולי שאלת
לעשות עם חולה אחרי רדיקל פרוסטטקטומי. אני חושב שכל האופציות פתוחות. בניסיון שלי אני הולך לניתוח פתוח. אני חושב שמרבית המקרים, מרבית החולים אחרי רדיקל פרוסטטקטומי, קודם כל חלקם הם לא צעירים, בלשון המעטה, מרביתם מעל גיל 65-70, לא שזה קונטרנדיקציה לניתוח לפרוסקופי, אבל לחלקם יש להם קומורבידיות אחרות, ואני חושב שללכת במישור שהוא בתול, קל יותר, מהיר יותר, חלקם אני עושה אותם בהרדמה מקומית או בהרדמה ספינלית, וזו הגישה שלי. מי חושב אחרת? תגידו. אני חושב אחרת, אני עושה אותם בגישה, אני עושה אותם בטאפ. זה לא ניתוח קל וזה time consuming, אבל התוצאה בסוף היא כמו כל ניתוח טאפ אחר. כמובן הדיסקציה שוב באזור של האיליאק והפוביס היא דבוקה, בחלק הלטרלי אין שום בעיה. ואני, מעבר לזה שהניתוח הוא לא קל וצריך לעשות אותו בזהירות, האוטקאם הוא אותו האוטקאם, וזה מה שאני עושה באופן רוטיני. אין יותר סיבוכים. אנחנו עשינו כבר יותר מ-60 ניתוחים כאלה, ולא היה יותר סיבוכים. אני יכול להגיד גם שאני טיפה מזייף בצד המדיאלי, מכיוון שהחולים האלה כולם יש להם אינדירקט הרניה ולא דירקט הרניה. יש שם יציקה באזור של הדירקט הרניה. ואני כל מה שצריך לעשות זה לחשוף מעט פוביס בשביל להגן אל הפסיקה אחת של רשת וזהו. זה בעיה. פה להניח נעבור לפרסומות. רק לחדד, תחדד את הנקודה של לפני ואחרי. חבל שהאורולוג לא הגיע פה, דרך אגב, כי זה אינטראקציה, דותן, חבל כי זה אינטראקציה חשובה איתם. הנקודה של לפני ניתוח, השיקול, האם זה יפריע לניתוח של פרוסטטה בעתיד, אני מסכים ב-100%, כולל בשיחות עם אורולוגים מנוסים, דרך אגב, גם בגישה הפתוחה וגם בגישה הרובוטית. הניתוח הלפרוסקופי והנחת הרשת, איפה שאנחנו מניחים אותה, לא מפריע היום לאורולוגים מנוסים לבצע את הניתוחים האלה, לא בגישה הפתוחה. אני מדבר על רדיקל פרוסטטקטומי, לא על פרוסטטקטומי רגילה, אלא לגידול ממאיר כמובן. היא לא מפריעה. זה אישו שלא צריך לדבר עליו יותר. באמת, זה חששות שהיו פעם. זה לא מפריע, וזה גם לא השאלות שלפעמים כירורגים מנסים לשתול לחולים הצעירים, שאם תצטרכו באמת ניתוח בעתיד של פרוסטטה וכך הלאה, אין לזה אחיזה במציאות, הסיכוי לזה הוא מאוד נמוך, וזה לא מפריע. זה באמת משהו שצריך להפסיק להתווכח עליו, וגם תיקון לפרוסקופי אחרי ניתוח של כריתה קודמת של פרוסטטה, זה פונקציה של ניסיון של המנתח ושל כמה שהוא מרגיש נוח עם האזור הזה. זה לגיטימי לחלוטין לבחור בגישה הפתוחה אם אתה לא נוח לך עם האזור הזה ולפרוסקופיה, ואם יש למישהו ניסיון בזה ועושה את זה טוב, שיעשה את זה ולפרוסקופיה. מישהו מהקהל רוצה להתייחס לנקודה הזאת, לשאלה של השילוב בין ניתוחי פרוסטטה וניתוחי בקע מפסטי? אוקיי, בואו נעבור לנושא אחר. נושא אלי עוד פה? כן, נושא הרובוטיקה. אני אשאל את זה ככה. אפשר. הבוס שלי לשעבר כתב פעם איזה מאמר על ניתוח לפרוסקופי לטיפול באנוריזמה אבדומינלית. והכותרת של המאמר שלו הייתה, לא כל מה שאפשר לעשות צריך לעשות. אז האם אפשר לקחת את המשפט הזה ולהגיד אותו גם על בעצם ההצעה שלך, או לא רק שלך דרך אגב, אתה כמובן לא יחיד בשטח הזה, ולהגיד האם נכון היום בכלל לעסוק בתחום הזה עם רובוט? עמיקי. אני חושב הבסיס העיקרי לוויכוח או לדיון פה זה cost effectiveness. זאת אומרת, אם זה היה עולה אותו דבר, אז כל אחד שיעשה מה שמתאים לו, זה כמובן חיקוי או קצת שיפור אולי אפילו במידה מסוימת של ארגונומיה של ניתוח לפרוסקופי, ואין שום בעיה לבצע ברובוט, במערכת רובוטית, אין כמעט שום דבר שאי אפשר לעשות, כולל sebaceous cyst. השאלה אם צריך. אם היו אומרים לכם מחר שיש רשת שהיא מצוינת, טובה כמו הרשתות האחרות לניתוחים של הרניה,
אבל עולה 6,000 דולר אם תשתמשו בה או לא, אף אחד לא אומר שהוא ישתמש בה. למרות שהיא אותו דבר בדיוק והיא מצוינת. כי היא אותו דבר בדיוק ומצוינת, אז למה להוציא על זה 6,000 דולר? אז אני חושב שהבסיס לשאלה פה זה רק cost effectiveness. אם יש מערכת רובוטית שמתחרה באותן תוצאות, אפילו באותן תוצאות, והיא נוחה לשימוש וארגונומית ועולה אותו דבר, טוב ויפה. אבל לאור העובדה שאנחנו פחות או יותר משחקים פה במשחק תחום אפס, וחיים במדינה שיש בה את המספר מיטות האשפוז הכי נמוך ב-OECD, מספר הצוות הרפואי הכי נמוך ב-OECD, ומשכורות במערכת הציבורית די נמוכות ולא מספיק רופאים, אז אני לא הייתי מבזבז כסף על מערכת שעולה 2 מיליון דולר ו-5,000 דולר לכל ניתוח בשביל לתקן הרניות, זה הכל. אני רוצה להגיד שמבחינת הדינמיקה של השימוש ברובוט, ברור שהשיקולים הם קצת אחרים, ועובדה שיותר ויותר בתי חולים רוכשים את הרובוט. ברגע שיש לך אותו בחדר ניתוח, אז מה לעשות? השיקולים הכלכליים הם לא בדיוק אחד לאחד מה שקורה. יש לך היום חדר ניתוח, קיבלת היום חדר ניתוח, אתה לא מספיק לעשות שני קולונים, רק אחד, ואז נשאר לך שם עוד איזשהו זמן קצר, אז ההרניות נכנסות לשם. זה סיבה אחת לעשות אותם עם הרובוט. סיבה שנייה לעשות אותם עם הרובוט זה שיש עקומת למידה לתפעול של המערכת, ועדיף להפעיל אותה בהתחלה על מקרים פשוטים מבחינה כירורגית ולא על מקרים מורכבים. וסיבה שלישית, זה הסיבה שקונים רובוטים מלכתחילה, שאפשר יהיה לשים שלט למעלה, שיש לך רובוט ושיבואו לעשות את זה ככה, וזו אחת הסיבות שבאופן מעשי, אלא אם כן יבואו אלטרנטיבות לדבר הזה, ואלטרנטיבות זולות יותר זה משהו שבטח יתחיל להיכנס יותר ויותר. בסוף יש פה מניפולטור שכל אחד מאיתנו היה מאוד שמח להשתמש בו אם זה היה זמין ולא בלי משמעויות כלכליות. דוד התחיל לעשות את זה גם באחרונה, אז בואו נשמע אותו. אז אני הייתי אמור, אלה היה אמור להיות בחוץ לארץ היום, אז קודם כל פנו אליי שאני אתן את ההרצאה על רובוטיק אינגין אלרניה, וברגע שנודע לי שהוא פה אז אני ויתרתי בצדק, כי הוא האיש שיש בעצם הכי הרבה ניסיון בארץ, הוא בעצם המנטור שלי גם כן. אני התחלתי לפני 4 חודשים שעברתי לשיבא להשתמש בפלטפורמה של רובוטיק אינגין אלרניה מכמה סיבות. א', אני חושב שאם מישהו רוצה להיכנס לתחום הרובוטי צריך לבצע את הניתוחים האלה באופן מסודר וסדיר, לא לעשות ניתוח מורכב פעם בחצי שנה או פעם בשלושה חודשים. לא, אני לא חושב שככה מונים מערכת. אני משתמש בפלטפורמה של האינגין אלרניה הרובוטית בשביל קודם כל ללמוד רובוטיק סרג'רי, זה דבר ראשון. דבר שני, אני חושב שיש לי קצת ניסיון בניתוחים על הפרוסקופים, ואז זה בעצם מדמה, כמו שעמיקי אמר, כמעט אחד על אחד את הניתוח הטאפ. זה מצוין ללמוד את הטכניקה, זה לא רק המנתח, זה הצוות, זה כל הנושא של אחיות חדר ניתוח, הרדמה, מתמחים, דוקין אנדוקין, זמן חדר ניתוח, כל הדברים האלה הם חשובים, ואני באופן אישי חושב ומאמין שעוד זמן לא רחוק מהיום הקוסט ירד, ואנחנו נתחיל להשתמש בפלטפורמות שהן עדיין לא בשוק היום, יהיו בשוק עוד שנה, שנתיים, ואני מעריך שעוד כמה אנשים פה שמסתכלים על זה בצורה אולי שלא כל כך מתאים להשתמש ברובוט, הם יתחילו לעשות רובוטיק אינגין אלרניה עוד כמה שנים. אני כמעט משוכנע בזה. הסיבה השנייה, שאני חושב שהיא פלטפורמה נהדרת, לעשות את המקפצה, את הקפיצה, לכיוון של תיקונים מורכמים של דופן בטן. שם אני חושב שכן לרובוט יהיה לו איזשהו משמעות, לפחות ארגונומית, למנתח. לעשות תיקונים מורכבים בלפרוסקופיה בדופן הבטן, יש לי גם כן לא מעט ניסיון בזה, וזה אפשרי וזה בסדר, אבל אחרי ניתוח כזה אתה יוצא גמור, בעיקר עם כאבים בכתפיים, ואתה עושה אותם בלאפ, וזה הרבה יותר קל. אז כן, אני התחלתי, אני אמשיך, אני חושב שזו פלטפורמה מצוינת, וזה הפתח שאני מצאתי לעשות את זה בצורה מסודרת, להיכנס לתחום הרובוטי. אני היום לא רואה איזושהי הצדקה לעשות את זה ברובוט בגלל הכסף. האינדיקציה היחידה שאני חושב עליה, אין לי ניסיון, אבל האינדיקציה היחידה שאני חושב עליה זה כשאתה עושה טאפ אחרי פייל טאפ או אחרי פייל טאפ. כי לעשות לאפ-טאפ אחרי קרנסי של טאפ או של טאפ זה ניתוח מאוד קשה, ההפרדה של הרשת ויכול להיות שהוויזואליזציה שאתה מדבר עליה, המדויקת, ההגדלה פי 12, יכולה מאוד מאוד לעזור לכירורג. אז אם יש לי רעיון בדבר הזה, זה. עשיתם כאלה, אלי? בוא, אתה יכול לבוא.
קודם כל, מה שפה נאמר, הכל נכון. אני מסכים ב-100%. אני רוצה לסכם גם בשבילי וגם בשבילכם. אוקיי. השאלה, למה לעשות אינגווינל הרניה בגישה רובוטית? אני לא בא ולא אומר שכל אינגווינל הרניה צריך לקחת ולעשות אותו בגישה רובוטית, כשזה קצת מופרע, נכון? אנחנו ראינו מה ההבדלים בין העלויות של הניתוח, אבל אני מאמין שבמקרים סלקטיביים, נכון להיום, יש באמת יתרון לרובוטיקה, והיתרון מאוד ברור. אידיאלי, אם מישהו שואל, אם הייתי רוצה לעשות כל ניתוח בגישה רובוטיקה, התשובה היא כן, חד משמעי, כשאתה יושב, אתה עובד בצורה ארגונומית, הראייה שלך בניתוח הרבה יותר טובה, השליטה על המכשירים ב-100%, כעיקרון, אם אתה מתיישב ברובוט, אתה לא צריך עוזר, כמה שזה לא מוזר, כי שיש לך 3 זרועות, קאמרה שהכל שלך, אוקיי? מבחינת מנתח, עקומת הלמידה לרובוטיק אינגווינל הרניה, אחרי שאתה מכיר מערכת רובוטי, היא אפס, אני אומר לכם. איך אני עשיתי ניתוח הרניה פעם ראשונה? אני לעולם לא עשיתי לפרסקופיק אינגווינל הרניה. ראיתי ביוטיוב איך עושים לפרסקופיק טאפ, כשלא מצאתי רובוטיק טאפ, ברגע שאני התחלתי. למחורת באתי ועשיתי רובוטיק אינגווינל הרניה. כלומר, לקשיים טכניים שיש בלפרסקופיה, אחרי שאתה יודע מה אתה צריך לעשות בניתוח, ללפרסקופיה בכל מקרה יש עקומת למידה, כשאתה צריך ללמוד דיסקציה, אתה צריך להניח רשת, אתה צריך לעשות תפירה אינטרקורפוריאלי. ברובוטיקה עקומת הלמידה, אחרי שאתה מכיר מערכת רובוטי, אפס. זה אחד. שתיים, כשאתה בונה תוכנית לרובוטיקה, האנד פוינט שאתה רוצה להגיע לניתוחים קומפלקסיים, כמו גסטרקטומיות, כמו הפטקטומיות, איפה שצריך לשחזר סטרוקטורות אחרי שקראת. אני חושב שאינגווינל הרניה זה מודל מצוין להתחיל את התוכנית רובוטיקה. למה? כשיש דיסקציה, יש זיהוי של הסטרוקטורות, שמירה של הסטרוקטורות ותפירה אינטרקורפוריאלית. כלומר, אני כירורג הפטוביליארי. פעם ראשונה שאמרתי לאשתי שאני הולך מחר לעשות אינגווינל הרניה ברובוט, היא שאלה אותי האם הכל בסדר איתי. אני לא עוסק בזה יום. היא צודקת. אני לא עוסק בזה יום, אבל אני חושב שזה פלטפורמה מצוינת להתחיל רובוטיקה, להתקדם למקרים יותר מסובכים. אנחנו תמיד דואגים לחולים ושוכחים את עצמנו. אני חושב ש... לשבת בצורה ארגונומית, לנתח במערכת רובוטית, בסוף של היום שאתה סיימת חדר ניתוח, גם מערכת עצבים שלך הרבה יותר טוב, וגם פיזית אתה מרגיש הרבה יותר טוב. זה מה שאני חושב. שורה תחתונה, מה קורה נכון להיום? לעשות כל אינגווינל הרניה בגישה רובוטית זה לא מוצדק, אני מסכים איתכם ב-100%. אבל עדיין אתה יכול לבחור מקרים ספציפיים, שיש שם אינדיקציה לרובוטיקה, איזה מקרים אחרי תיקונים חוזרים, שיש הרבה הידבקויות. דוקטור סול דיבר על האקסטרים הרניה סרג'רי, אני חושב שבטוח יש לרובוטיקה יתרון, כי שעוד פעם, תשמעו, אתם שופטים זה מעמדה שלכם. לא כל אחד יכול להיות אחמד הסליה וסולד ודוד חזן וגדעון סרוקה. אם מישהו רוצה להתחיל מינימל אינבייזיב סרג'רי, ולהציע למטופלים שלהם כן להציע למטופלים שלהם ניתוח זעיר פולשני, אני חושב שזה מערכת מצוינת. ושורה תחתונה, אני אסכם דבריי, דיברתי הרבה, התפקיד של הרובוטיקה זה לעשות פופולריזציה של מינימל אינבזיב סרג'רי. למה? זה יותר קל ללמוד, יותר נגיש, אני חושב, ועוד כמה שנים שהרובוטים חדשים יוצאים לשוק, אין ספק שהמחיר ירד. והיסטורית בכירורגיה תמיד קרה דבר אחד, שלמה שהתנגדנו היום, אחרי כמה שנים זה היה סטנדרט אוף קר. וזה אני אסיים. אני רוצה להוסיף איזשהו מימד אחר לדיון הזה על רובוטיקה בהרניה. אי אפשר לנתק את הדיון על רובוטיקה בהרניה מהדיון על רובוטיקה בכלל. ובשביל לדבר על רובוטיקה בכלל,
צריך להסתכל לא על נקודת הזמן של היום, אלא על תהליכים. על טרנדים ותהליכים שעוברים על הכירורגיה בכלל בעשורים האחרונים, שהם טרנדים מטורפים מבחינת קצב ההתפתחות שלנו. וכשמסתכלים על זה לאורך זמן, אז מבינים גם מה שאמר אלי, על מה שהיום נראה questionable או לא מוצדק כלכלית, סיכוי סביר שבזמן עתידי לא ארוך יהפוך להיות הסטנדרט אוף קר. למה רובוט? אני מוכרח להגיד שגם בנקודת המבט שלי חל שינוי. אני בתחילת הדרך של הופעת הרובוט הסתכלתי עליו ואמרתי, נו, אז מה פה קורה? הדלטה בין האופן ללאפ היה דלטה אדיר, ענק, והייתה הצדקה. ולא לשכוח, פה יש מספיק ותיקים שזוכרים גם את ההתנגדות ללאפ. והדלטה בין לאפ לרובוטיק לאפ לא כל כך גדולה. אפשר להשיג 3D ויז'ואל בשיטות אחרות, אפשר להשיג גם מניפולייטורס שיעשו דרגות חופש, אפשר הכל להשיג גם בדרכים אחרות, וחשבתי שזה לא נכון. באיזשהו שלב הבנתי משהו אחר, ואני רוצה לשתף אתכם בזה. וזה מסתדר עם הטרנד ועם מה שעתיד לקרות בעולם הרובוטיקה בשנים הקרובות. גם כשיבואו רובוטים עם מחירים יותר נמוכים, כמו בהשוואה למה שיש היום, וגם כשיהיה שימוש הרבה יותר משמעותי במה שאנחנו קוראים היום קאס, Computer Aided Surgery. מה נותן הרובוט? הרובוט שם מחשב חזק בין הכירורג לחולה. בניתוחים הפתוחים ובניתוחים הלפרוסקופיים, פחות או יותר, בין החולה למנתח אין הרבה. יש מכשירים פשוטים. המחשב שנכנס בין החולה לכירורג, הוא כנראה בעיניי לפחות הסיבה שהרובוטיקה תשתלט על כל עולם הכירורגיה ואפילו על ניתוחי ההרניה. אני אתן לכם דוגמה למה, סתם כדוגמה אחת ויש עוד 15 כאלה. אתן לכם דוגמה, אם מכניסים לתמונה הוויזואלית שמופיעה לנו בווידאו על המסך, מכניסים עיבוד תמונה סגמנטלי של כל המרכיבים האנטומיים מפרה-אופרטיב אימג'ינג מתקדם שנעשה, ואז אתה תוכל לקבל תמונה במהלך הניתוח שמדגישה כל עצב, כל וריד, כל עורק, כל כלי, כאילו אתה מסתכל באטלס אנטומי. הסיכוי שלך לפגוע בכלי דם או בעצב עם טאקר כזה או עם טאקר אחר או עם כלי דיסקטור מסוגים שונים יקטן משמעותית. בגלל זה אני כשלעצמי משוכנע שהיכולת להכניס כוח מחשוב גדול וחזק כמו שיש בניידים שלנו היום, שלא היינו מעלים על הדעת איזה עוצמת מחשוב יש בנייד, היכולת להכניס את זה בינינו לבין המנותח, גם אם זה ניתוח לכאורה פשוט כמו טאפ או טאפ, שבעיניי הם ניתוחים לגמרי לא פשוטים, ניתוחים שדורשים מומחיות, היכולת הזאת להשתמש בקומפיוטר aided surgery לא תהיה קיימת אלא בשימוש במערכות רובוטיות, אלה של היום או אלה שתבונה בשנים ממש הקרובות. זאת דעתי לגבי העניין הזה, בגלל זה אני מאוד שמחתי על אני חושב שאנחנו רואים היום את העבודות החלוציות שבעצם מכשירות את המורים העתידיים לתחום הזה, וזה בסדר לנסות את זה. אם כבר יש רובוט, לא הייתי קונה היום רובוט בשביל לנתח מתוך הרניה, אבל אם הנהלת בית החולים שלי תענה לרצון הכביר שלי שיהיה לנו רובוט, אז אני גם אשתמש בו לדברים האלה, בדיוק מהסיבה הזאת שאני אומר לכם, כי אני מסתכל על הטרנד ועל הכיוון של העשור הקרוב, ומי שיחליף אותנו יעשו את הניתוחים האלה ברובוט. צריך להבין את זה.
הסתכלו 10 שנים קדימה, אלה שמתחילים היום את ההתמחות שהם יעמדו פה על הבמה הזאת במקומנו, הם יעבדו עם רובוטים כמעט על כל דבר. על סליב ועל הרניה ועל רייט קולקטומי, על כל דבר. יואב, אתה צריך להגיד משהו? אנחנו, אלא אם זה מאוד חשוב, אני רוצה לעבור לנושא האחרון. שני משפטים. אנחנו נעבור לנושא האחרון. אני, דרך אגב, אני לא הבנתי שיואב מתנגד. אני דווקא הקשבתי טוב. לא. כן. הנושא האחרון אולי שאני חושב שכדאי לדבר, אלא אם אתם תרצו להמשיך, עניין הכאב הכרוני, הפוסט-אופרטיבי. אני חושב שאני אשמח לשמוע את הניסיון של כל אחד מכם בהקשר של מה משפיע יותר, סוג הרשת, סוג הקיבוע, הגישה הכירורגית, מה יותר משפיע ומה כל אחד מכם אולי עושה כשהוא נתקל בחולים, חולים שהוא ניתח עם בעיה מהסוג הזה. קדימה, כל אחד. סליחה, התפרצתי, אתה רוצה לפי הסדר? אני חושב שהשיעור הכי חשוב שלמדתי בשנים האחרונות שבהם אני באמת התחלתי לעשות המון הרניות, זה שלעומת מה שלימדו אותי כשהייתי מתמחה, הרניה זה, האישו העיקרי בהרניה זה איכות חיים. אנחנו כולנו חונכנו שהרניות נכלאות, ואני עדיין רואה המון חולים שמאיימים עליהם באיומים נוראים, שאם הוא לא יתקן את זה מחר בבוקר הוא יהיה בחדר מיון מיינים, כי אבל לדעתי גם צריך לנחת את הציבור שהרניה, כל הסיפור של הרניה זה עניין של חוט חיים, והרניה שלא מפריעה לך קודם כל, לא בטוח צריך לעשות איתה משהו,
וכל אחד מחליט לעצמו מה זה מפריע לו ומה זה לא. ההמלצה היום היא לא לעשות. אני יודע, אבל ההמלצה הזאת זה לא אצל רופאי המשפחה ולא בעולם האמיתי, רק בעולם שלנו. ההמלצה זה בדיאלוג עם החולה ובהערכה שלו. אז זה דבר ראשון. והחולים שההרניה הקטנה והאינסיגניפיקנטית שלהם כואבת מאוד לפני הניתוח, זה החולים שיהרגו אותך אחר כך. חולים שיש להם בקע, בלג'ינג, עם קליעות וכאלה, זה חולים שהם גרייטפול אחרי הניתוח והם מרוצים. אני חושב שיש פה מרכיב פסיכולוגי עצום, יש פה מרכיב של perception, של כאב בכלל, זה דבר שאנחנו לא יכולים למדוד אותו. אנחנו לא מקדישים מספיק זמן בבדיקה של החולים לפני הניתוח כשיש להם בקע מפסעתי. להרבה מהם יש בקע מפסעתי קטן וכאב מסיבה אחרת. יש לי חולה אחד שרדף אותי איזה שנה, ובסוף הלכתי ועשיתי לו יחד עם מומחה לכאב EMG, וכל הכאב שהוא התלונן עליו גם לפני הניתוח וגם אחרי הניתוח בכלל לא היה קשור למפסע שלו. אז אני חושב שזה הדבר הכי חשוב. אני לא מצאתי שיש איזשהו הבדל ברשת, בטאפ או טאפ. אני לא שם טאקרים לטרליים אף פעם, אז אני לא יודע מה קורה כשכן שמים. שיעור הכאב הכרוני אצל החולים שלי הוא נמוך, אבל יש חולים כאלה, אין מה לעשות. אני חושב שכמעט הפקטור הכי חשוב זה patient factor, ולא מה שעשית לחולה. אם אתה לא אידיוט ועשית לו ניתוח גרוע. אני רוצה להגיד שהייתי בכנס באירופה על הרניות, אני לא זוכר באיזה שלב זה היה, לפני כמה שנים, ואני חושב שהמון שנים דיברו על אחוז הריקרנסי. נכון, עוד לפני הרשתות, ריקרנסי, וזה היה כאילו המדד של ההצלחה. ואז עלה מישהו, אני לא זוכר מאיפה, הוא עלה לתת הרצאה על הרניות, והוא אמר, הסטייטמנט שלו, המטרה היום כשאתה מנתח חולה עם הרניה, זה שלא יהיה לו כרוני גרוין פיין. וזה משפט, משפט שנתפס אצלי, כי הריקרנסי זה כבר נון אישו. אז בעצם האישו העיקרי, ואני מצטרף למה שסולד אמר, זה בעצם העניין של איכות חיים, ובאמת זאת באמת המטרה. ושלו מצד אחד איכות חיים ושהוא לא יפתח את הסינדרום הזה, כי מי שראה את החולים האלה באמת זה ממש נכות. ה-22 חולים שהציגו קודם, או לכל אחד יש את החולה שלו, זה נכות, זה משנה את חייהם. ואני חושב שזה נכון. ושני הפרמטרים העיקריים שמבחינתי זה באמת לחבר את הסימפטומים, האם באמת הסימפטומים הם מההרניה, כי מגיעים אליי חולים הרבה פעמים, אני מניח שלכולם, שהיו אצל מישהו אחר, שיש להם איזשהם כאבים, ובאולטרסאונד ראו להם הרניה. שזה בכלל הורג אותי. שבאולטרס הם ראו להם הרניה ואמרו, דחוף, תלך לתקן את ההרניה ואין שום קשר, ואני נותן להם נון סטרואידל ואני דוחה ודוחה ודוחה, ואם הם... הבעיה שבסופו של דבר ימצאו את מישהו שיצא להם את הניתוח. ואני חושב שהפקטור הזה שבאמת לחבר באופן מוחלט את הסימפטומים, הפקטור השני, עוד הפעם, הזכרתי את זה קודם, אני... כל הדאטה אומרת שהסיכוי לכרוני גרוין פיין בלאק ורסוס אופן הוא הרבה יותר קטן, זה מאוד מאוד חשוב. בעניין הטאקרים אני לא יודע, הפסקתי לשים טאקרים, לא יודע, זה ישנה. אני חושב שא', אף אחד מהחולים האלה שיש להם כרוני גרוין פיין, זה לא בגלל ריקרנט הרניה, אנחנו יודעים את זה, לפחות זה מוסכם עלינו שזה, שרובם המכריע זה לא בגלל זה. אז אני מסכים עם מה שאמרו החברים לגבי אולטרסאונד ולגבי כאילו מציאת הרניה חוזרת כסיבה לכאבים, זה לא סיבה ללכת לחדר הניתוח. אבל אנחנו כן מכירים את החולים האלה שמטפסים על הקירות ולא יודעים מה לעשות, והיו כבר במרפאת כאב, ועשו כבר בלוקים והכל. ובסוף אתה לפעמים נאלץ לעשות משהו שאתה חושב, וגם צריך להגיד לחולה שהסיכוי שהוא יעזור הוא נמוך, אבל כשהאלטרנטיבה היא על הפנים והוא מטפס על הקירות, אתה צריך לקחת את זה בחשבון. יש חולה אחת שהייתה לא אחרי תיקון הרניה, אלא אחרי פיינסטיל, ונשלחה אליי על ידי איזשהו גינקולוגית עמיתה, ועשיתי כל מה שאני יכול לעשות, וכל הבלוקים והאקופונקטורה יש לנו במחלקה והכל שעוזר לפעמים, ובסוף פשוט אמרתי לה שאני אכרות לה את הכאב, וקרטתי אותו, והכאב חלף. אני לא יודע מה עשיתי שם, עשיתי דיסקציה של הפצע, נפרדתי את הפסיה מהשריר, ולא יודע מה, ולא ראיתי שום עצב ושום דבר, והכאב הלך והביתה בינתיים, היא עוד לא התקשרה אליי שוב. אז וזה לגבי מה שעכשיו אמרת, שהתקשרה למישהו אחר, זה אולי הדבר הכי חשוב שאני חושב. אנחנו לא יודעים את הדאטה שלנו, אנחנו לא יודעים באמת מה קורה, כמה מאיתנו עוקבים אחרי, לא 100% מהחולים שלנו, 50% מהחולים שלנו, אחרי שנה, שנתיים, לאן הם הלכו עם הריקרנס שלהם, אנחנו לא יודעים לכמה יש ריקרנס, אנחנו לא יודעים לכמה יש גרוין פיין, ואנחנו צריכים רג'יסטרי בשביל שנוכל להגיד את הדבר הזה.
ובשביל שאם יש 22 כאלה שמתפסים על הבחירות, אני אוכל להסתכל באקסל ולראות שלכולם יש רשת כזאת או אחרת או זה, כנראה שזה לא קשור, אבל זה סתם דעות שלנו שלא מבוססות על שום דבר. אז אם יש דבר אחד שהייתי משקיע בו כחברה, זה להשתדל לעשות רג'יסטרי, נניח מ-day, אפילו עכשיו, מעכשיו, וזה עולה כסף וזה לוקח זמן והכל, אבל אפילו אם כל מחלקה יהיה מישהו אחד, כמו שיש לבריאטריה היום כי אין ברירה, יהיה מישהו אחד שאת כל הניתוחי הרניה ישלח שורה של האקסל לאנשהו, וזה יישב באיזשהו מקום שאנחנו כולנו אוספים אותו, ויהיה איזושהי נגישות למישהו שיש לו recurrence הרניה, גם אם הוא עשה את זה במקום אחר, שיהיה לנו איזושהי יכולת להסתכל על הדברים בצורה קצת יותר כללית, כי בסוף זה אנחנו והניסיון שלנו, וזה לא מספיק, זה לא מספיק גורם לנו להבין דברים בצורה נכונה. אני חושב שקודם כל מסכים כל מה שנאמר פה. בוא נתחיל ככה, אני רק חדד כמה נקודות. וקודם כל, אם אין בעיה גדולה, אני מסכים עם יקיריי פה, גישה לפרוסקופית. אין לי ספק בזה, הספרות תומכת בזה, פחות כאב, החלמה יותר קלה, יותר מהירה, חד משמעית. נכון, יש אנשים שעושים שיטות מסוימות בכירורגיה פתוחה, כמוך, עדל, אולי שהן תוצאות מצוינות. אבל אי אפשר לדווח עם זה, זה באמת, זה משהו שהוא כבר well established, נבדק, ואין לי ספק שזה הדבר הנכון לעשות. סוג רשתות, אני לא חושב שזה משנה. כמעט כל הרשתות שנמצאות היום הם lightweight meshes. קיבוע או לא קיבוע, כנראה כמה שפחות קיבוע זה טוב, זה הטרנד, פלוס מינוס, לכן רשתות שהן self-retaining, נדבקות וכך הלאה וזה, אבל בקעים מדיאליים, זאת אומרת, בקעים ישירים גדולים, לדעתי חובה לקבע, וקיבוע מדיאלי, אני מסכים שקיבועים לטרליים הם מיותרים באופן כללי, אז כן קיבוע, איזשהו קיבוע במיוחד לבקעים מדיאליים גדולים. חולים, אתה נשבע, שאתה לפעמים עושה ניתוח שנראה מצוין, אליגנטי ויפה, ואחר כך חולים באים אליך עם כאב. ותמיד השאלה הראשונה עם הכאב, זה כן ריקרנס או לא ריקרנס. ואחר כך משקיעים משאבים בבדיקה פיזיקלית, באמצעי הדמיה, עוברים את כל המסכת, מאולטרה סאונד ועד MRI של האגן, ולא מוצאים את הריקרנס. אוקיי? וזה נכון, רוב הריקרנס, הם לא בגלל, רוב הכאב האחרונים לא בגלל ריקרנס, הם בגלל, בכלל, כאב נוירלגי, כאב שהוא לא נוירלגי וככה, ופה מתחילה המסכת של החולים האלה שמסובבים מחירוג לחירוג, מחירוג למרפאת כאב, ומרפאת כאב אחת לשנייה, לא מוצאים פה את המזור, הולכים למשהו אחר. אני חושב שזה טוב מה שעשינו היום, שהבאנו את המומחה לכאב. באים אין ריקרנס או משהו כזה, אני חושב שהחולים האלה צריכים ללכת למרפאת כאב, למרפאות כאב שיודעות להתעסק עם החולים האלה ספציפית, ואם קלו כל הקיצים, אז מה שאנשים פה עושים. יש לכל אחד מאיתנו, אין לנו ניסיון כל כך גדול בהוצאת רשתות וכך הלאה. כן, אני נוירקטומי, אין לי ניסיון בנוירקטומי, לכל אחד מאיתנו הוציא כמה רשתות, התוצאות בהוצאת רשתות הם מה שנקרא 50-50 או שני שליש, משהו כזה, שניים מתוך שלושה הפיקו תועלת. צריך לתאם ציפיות עם החולים האלה שהוצאת הרשת לאו דווקא תמיד תועיל לו ולאו דווקא תפתור אותו מהכאבים, אבל אין משהו אחר לעשות אצל החולים האומללים האלה. רציתי להגיד מילה לפני שאנחנו מסיימים, כל הנושא של patient expectations. זה מאוד חשוב, לא רק בנושא של כאב, גם בנושא של סרומות, אוקיי? צריך להסביר את זה כי סרומות, לא עברתי לספרות בזמן האחרון על סרומות בקעים ישירים, אבל הם קיימים. אני בפרקטיקה שלי, אני רואה לא מעט, אוקיי? כן, כן, לפחות 30-40% כמו כלום של הבקעים הישירים, בדיירקט, אנחנו רואים אותם, וזה לא חשוב מה אתה עושה, אם אתה לוקח את הפאציה הטרנסוורסלית ואתה מקבע אותה, לא מקבע אותה, זה קשקוש. זה דווקא יכול לגרום יותר לפוסט-אופרטיב כרוניק פיין, ואת זה צריך לאמר, להגיד לחולים, להסביר להם שהם צריכים להיעזר בסבלנות, 4, 6, 8 שבועות, במרבית המקרים זה נספק לבד. אז אני חושב שלדבר עם החולים, להסביר להם את שני הנושאים האלה העיקריים, מעבר לריקרנס שכולנו אומרים, זו מטרה חשובה. אני רוצה להזמין את ה...
לפני שנסיים, אני רוצה מילה ששכחתי להגיד קודם. אני רוצה להזמין את הפורום, זה הזמנה והתנצלות, כי אני רוצה להזמין את הפורום לסימפוזיון שנעשה ב9 באפריל בבני ציון. אנחנו מזמינים את הכירורג הצרפתי שקוראים לו ז'ארד פרומו, מזמן כבר, אבל לא חשוב, התאריך לא יכולנו להזיז אותו. ההתנצלות היא בגלל שזה נופל על היום של שלב ב' וכל מי שלוקח חלק כמובן לא יוכל לבוא אלינו, אבל הוא ינתח למחרת גם בירושלים, אז אפשר יהיה ליהנות ממנו שם. אנחנו נעשה ניתוחים במקביל בשני חדרים, גם בגישה של טאפ, גם בגישה של טאפ, נשדר אותם בשידורים חיים, ואחרי זה נעשה איזשהו דיונים על מקרים, ואני מניח שזה יכול להיות מאוד רילייטד לכל מה שדיברנו פה, אז בשמחה רבה כולם מוזמנים. אני שולח מייל בתפוצה של האיגוד, תקבלו את זה, אבל תדעו שזה... מה שלמדתי לי פה מהאירוע הזה, לדעתי, אנחנו צריכים לשבת על עוד שני נושאים חשובים ששווה להם עוד יום עיון. אחד זה אקסטרים, זו הרניה, ושתיים זה קרוניק גרוין פיין, ולהביא לשם גם אורתופדים וגם גינקולוגים וגם רופאי ספורט וגם פיזיותרפיסטים. זה יכול להיות מאוד מעניין. נעשה. בהחלט נעשה. תודה לכולם.